אז האם את אוכלת רק סלט וקינוע? אני אוכלת כל מה שטעים לי, שזה גם עוגות, במבות, פלאפל, פיצה, סושי. אני אוכלת הכל. משתדלת שנפח גדול ממה שאני אוכלת יהיה כמה שיותר טרי. אוכלת רק סלט וקינוע? לא, אני אוכלת מלא דברים. כל ערב מכין לי משהו חדש. לעבוד בסביבת נשים, זה ממש סבבה. אני עונה ללשון נקבה. עד שמתחילות לדבר על חתונה, ואז אני הולך. את תמיד מסתכלת בצלחת של מי שלידך? ברור, במיוחד בצלחת של שירי, כי תמיד יש לה אוכל טעים. את תמיד מסתכלת בצלחת של מי שלידך? אם יש להם אומץ להתיישב לידי כשאני אוכלת, אבל לא, אני עסוקה על הכל. הדבר הראשון, שומעים לך שאת תכניס את המחלקה. זה תלוי במחלקה, יש כאלו שיגידו, טוב שבאת. יש כאלה שיגידו, הוא לא אוהב את הקפיצות, תביא לו שניצלים. אפשר תפריט? לא. אפשר תפריט? כמה אתה משלם? את נותנת לילדים שלך מרקקים? מעדיפה שלא. אני נותנת גם לילדים שלה. את תמיד מסתכלת בצלחת של מי שלידך. כן, וגם בעגלת סופר שלהם, וגם מה שנותנים לילד בגן לאכול, וגם בפארק. וכולם אני מסתכל על צלחת. למה בחרת להיות דיאטנית? כי זה מקצוע מאוד מגוון, מתחדש כל הזמן. הוא גם משלב בתוכו רפואה ופסיכולוגיה, והרגשתי שזה כל מתאים לי. אני לא התקבלתי למדעי המחשב. מה הדבר הראשון שאומרים לך כשאת נכנסת למחלקה? תזכירו את השוקולד, אם מי הדיאטנית הגיע? או סתם. האמת שהדבר הראשון שאני שומעת כל יום בערך במחלקה זה רוצה שוקולד? לא, הדיאטנית, אז כנראה שאתן לא אוכלות מתוק, נכון? אפשר תפריט. אני לא נותנת תפריטים.